אנחנו תופסים אחרת את האירוע ואת דרך הפעולה שלנו. צביקה, בנושא הזה רק של נאמר, אתה החטופים. מדגיש את העניין הזה, כי אתם בפורום תקווה, משפחות של חטופים, שלא לוקחים חלק במטה החטופים שאנחנו רגילים ומכירים ורואים. לא בדיוק, אנחנו שותפים לכל דבר שמתאים לדרך שלנו, ודברים שלא מתאימים, אז אנחנו לא משתתפים. ספר לנו אז מה זה פורום תקווה, כלומר אני מניח שהוא קם בעקבות האסון והחטיפות של 7 באוקטובר. נכון, פורום תקווה הוא קם... במה אתם בעצם שונים מהמטה המרכזי? כן, פורום תקווה הוא קם על ידי 3 משפחות חטופים, ומונה היום כמה עשרות של משפחות. הדגש שלנו הוא הטיפול בנושא החטופים מתוך כבוד לאומי ומתוך אחריות לביטחונם של כלל אזרחי ישראל. זאת אומרת, אם נגיד את זה בצורה פשוטה, אנחנו מתנגדים לכל עסקה שהיא בסגנון של עסקת שליט שתסכן את כלל אזרחי ישראל, כמו שראינו שקרה עכשיו, שבעקבות שחרור של 1,027 מחבלים נרצחו לצערנו הרב 1,400 יהודים. כן. אז אנחנו רוצים למנוע דבר כזה, ואנחנו טוענים שעם המחבלים, עם ארגוני הטרור, צריך להיות קשים וקשים מאוד, ובאופן כזה שהם יקנעו, שהם יתחרטו על כך שהם התחילו איתנו.